לפני הרבה שנים היה בכפר טרקטור אדום וגדול. כל בוקר הדוד אהרון בא, התניע אותו ואמר, בוא נלך לעבוד. הטרקטור השתעל קצת ואמר, ואז הוא התחמם קצת והודיע, ואז הוא התחמם ממש והכריז, פק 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 פק, אני מוכן לעבוד. קודם כל יש פה 170 טרקטורים שמייצגים את העבר החקלאי בארץ ישראל. הטרקטור הישן ביותר הוא בשנת 20. רוב הכלים, כ-90% כבר הגיעו למצב עבודה. אם אתם רואים, אוליבר משנת 36, שכל תפקידו היה או לגרור מחרשה, או להוביל מכבש, חבילות או מכונת דייש לשטח. ההפעלה הייתה על הטוף הזה שיש לנו פה, עם רצועה היו מפעילים את המכונה, זה למעשה היה מנוע שמפעיל את המכונות החקלאיות בזמנו, או חורש. כמה זמן אתה עובד כאן על הכלי הזה? 4 שנים בערך. 4 שנים בערך. זה חזון עצמות יבשות. את מקבלת כלום, ובסופו של דבר את מקבלת מכונה. מכונה שעובדת, פועלת, הדגמה היא נשמה ישנה איזושהי מכונה שהייתה פלטפורמה, וארז, אני יודע מה, הביא מכל מיני מקומות, הוא הביא מכשירים. וכלים חקלאיים, ולאט לאט הרכבנו. אני חושב שהוא לא האמין שזה יעבוד. והרכבנו, וזה... לפני שנתיים הדגמנו את המכונה הזו בירושלים. היא חתכה תירס, נכון? מה היא עשתה אז? סורגו. סורגו, תירס. בכל מקום תמיד מספרים על הסוסיטה, שזה הרכב הישראלי שהיה בזמנו, ומשום מה שוכחים את הזעתות, שהוא התחיל לפני הסוסיטה. ואת הזעתות זה פרי יצירה של המשביר המרכזי. בזמנו, שהם ייצאו את הטרקטור הזה. היו שני מפעלים בארץ, אחד בחיפה ואחד בתל אביב. זה קצת, הייתי גורא לזה חוצפה ישראלית, אותה חוצפה ישראלית לקרוא לזה טרקטור לחריש וכל הדברים האלה. הוא יותר היה כטרקטור שירות, הוא היה קטן ועדין. וכבר שמעתי גם כאלה אמיצים שניסו לחרוש איתו, הם חזרו ברגל הביתה. בשביל להניע אותו, אנחנו בסך הכל פותחים את המכסה, מרכיבים חבל ומניעים אותו. הוא מורעל יותר מדי הארז הזה. יש לו... יש לו סעיף. הנה הוא. הארז! כולם מחפשים אותך. זה טרקטור פולני, שהוא חיקוי של הטרקטור הגרמני, הלנץ בולדוג. המעניין בטרקטור הזה, שהוא חד בוכנתי, זה עצם ההנאה והעבודה שלו. פה הבוכנה עובדת בצורה אופקית כזו. בצורה כזו. עם גלגלי התנופה מחוץ למנוע, בשביל להניע את המנוע הזה, אנחנו נאלצים לקחת פרימוס מהעבר. יש פה רגלית מיוחדת שמחזיקה את הפרימוס, וזה צריך לעמוד ככה כרבע שעה, 20 דקות, שזה לפי ספר רכב. מדי פעם אנחנו פותחים פה, או בצד השני, יש פה חלון, שבפנים יש ליבה קונית שהיא מאדימה. כשהיא מאדימה, זה נותן לנו את הסימן שאפשר לגשת להנעת הטרקטור. עוד לא הנענו, רק אפשר לגשת להנעה. איך זה מתבצע? ההגה הזה
זה הגה מעץ שאנחנו שחזרנו, כולו נשלף עם אמות מתכת, מתחבר לגלגל תנופה הזה או בצד השני, והחקלאי עם ההגה לוקח את הבוכנה מקסימום אחורנית ומכה קדימה. זה הנאה. עכשיו, הוא לא הצליח פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, זה בסוף מניע. כמה זמן בממוצע זה להניע טרקטור כזה? כחצי שעה. בימות חורף פולניים קשים? אני בטוח שיותר. פה בארץ זה לוקח כחצי שעה. לאחר שהנענו את המנוע, הצלחנו להניע אותו, אנחנו גם מקווים לאיזה כיוון סיבוב הוא יהיה. גם לפעמים הוא יכול להסתובב אחורנית, ואז יש פה פטנט איך מסדרים את זה שיסתובב נכון. אבל לאחר שהוא יסתובב נכון, ועבד כחמש עד עשר דקות, התחמם, אנחנו יכולים להעביר עם הכפתור הזה לסולר ולצאת לעבודה. הדוד אהרון היה הטרקטוריסט של הכפר. הוא עשה לטרקטור את כל התיקונים והטיפולים, כיוון לו את המנוע, החליף לו את השמנים, חיזק לו את הברגים וגירז לו את הצירים. חוץ מזה, הדוד אהרון והטרקטור עבדו יחד. שנה שלך פה, נכון? כן, ביקור ראשון. כן, זה בושה להגיד, אבל זה נכון. ומה אתה אומר? איך החוויה? קודם כל, אני מתייחס למקום הזה כאל מעין אלבום תמונות. זה גם אלבום של תמונות משפחתיות. יש פה טרקטורים שאני זוכר מהכפר ומהמשפחה, ואפילו כאלה שאני הספקתי לעבוד עליהם. אבל זה גם תמונה מאוד יפה ומרגשת של תולדות ההתיישבות, של ציונות, של בניית המדינה, זה כל הכלים האלה נסעו, עבדו, חרשו, יש להם חלק. מה זה הטרקטור הספציפי הזה כאן שחמדו לדעת? זה האוליבר, הוא בעצם מטרקטור כזה צמח כל הסיפור הטרקטור בארגז החול, משום ש... הדוד שלי אריק מכפר מונש, יליד נהלל אף הוא, כשהגיע לכפר מונש, ראה שהם מתכוונים להכניס טרקטור כזה לגן הילדים, שיהיה משחק לילדים, כי הוא כבר היה קרוב לסוף דרכו. וכיוון שלא היה לו טרקטור, הוא קנה אותו בפרוטות, שיפץ אותו, החזיר אותו לחיים ולעבודה, וזה היה הטרקטור שלו, וזה הייתה מן האגדות המשפחתיות שלנו. זה לא אגדה, אלא סיפור אמיתי. וממנו ברבות הימים צמח כל הסיפור. תראי, זאת הייתה הנהיגה הראשונה שלי. בדרך כלל אנשים בעיר לומדים לנהוג בגיל 17 או 18 ומתחילים עם מכונית. בתקופה ההיא, במושב, ילדים בני 13-14 באופן לא כל כך חוקי כבר למדו, היום זה כבר לא כך, אבל אז כבר לימדו אותך לנהוג במשפחה ועבדת. והנהיגה הראשונה לבד, כשהדוד כבר לא יושב על הכנף של הטרקטור וצועק עליי, תעשה ככה, תעשה ככה, לעני לבד, סולו על הטרקטור, הייתה חוויה מרגשת מאוד, ואני מוכן להגיד לך שהדודים שלי ידעו לנצל את שוקת הנהיגה בטרקטור. אני הייתי מוכן לעבוד 16 שעות ביום, כדי שבערב ייתנו לי לנסוע למדגרה או למחלבה לבד על הטרקטור, וזאת באמת הייתה התרגשות עצומה. הדוד אהרון, אריק, הדוד שלי מכפר מונש, שהוא הדוד אהרון מהספר הטרקטור בארגז החול, ממש כך. עליו ועל הטרקטור שלו מבוסס כל הסיפור. החיים שבתוך המנוע הזה שאני מרגיש אותו ואני רואה, שומע, מריח, וכשאני מצליח לתקן מנוע חלוד, אני מאוד מרוצה. יש יחסים ממש כמו עם בהמת עבודה, למשל. איזשהו אחד עוזר לשני, אחד תומך בשני. ובמקרה שלי, לפחות במקרה אחד, טרקטור אחד, עוד כשהייתי חקלאי, טרקטור אחד גמר את הקריירה שלו וקניתי חדש במקומו, ואז שמתי את הטרקטור הישן באיזושהי סככה
ואמרתי, אורי יגמור את החיים שלו כאן, אצלי בשכחה, כמו סוס זקן שגמר את התפקיד שלו. וכך היה. הוא ישב שם איזה 15 או 20 שנה, ולאחרונה תיקנתי אותו, הכנסתי לו קצת חיים בחזרה, ועד היום הוא נוסע מדי פעם. האיש הזה שעומד שם, זה הבן שלי, והקטנה זו הנכדה שלי. וכשהוא היה בן 4, אני הייתי יושב על הכיסא של הטרקטור, הוא על הברכיים שלי, והייתי שם את הרגליים כאן במקום, על הזרוע הזאת, וגם יש זרוע שנייה, ועם הרגליים אפשר לנהוג את הטרקטור. ואז הייתי עוזב את הידיים מההגה, ואומר לטרקטור, סע על הצרכניה, לדוגמה. ועם הרגליים הייתי מוביל את הטרקטור לצרכניה, והוא מצד אחד, איך זה טרקטור מדבר, זה לא נקלט לו, אבל מצד שני עובדה, הטרקטור נוסע לצרכניה. הטרקטור הזה שאתם רואים פה זה פארמל M משנת 46 שהיה בקיבוץ גברעם, עמד שם בתור אנדרטה, ואתם יכולים לראות באתר שלנו את הסיפור של הטרקטור הזה. הוא בזמנו עם הטנדר הישן שלהם, השברולט, הם פינו גם פצועים וגם יולדות לבית חולים קפלן. וזה, אני חושב, חלק גדול בהיסטוריה של העם, שהם לא רק היו לחקלאות, הם היו גם לילודה, והם גם היו בזמנו אלה שלקחו את הנאהבים לגורן, או אפילו יש הרבה שהכירו על הכנף של הטרקטור. הנהג היה נוהג והחברה הייתה יושבת על הכנף. דרך אגב, ככה גם אני הכרתי את אשתי. העמותה הוקמה, כפי שראית את האוסף הגדול והמרשים הזה, היא לחזק את האוסף הזה בשיקומו ושיפוצו, והמטרה העיקרית היא להקים בישראל את המוזיאום לחקלאות ומיכון חקלאי, או חקלאות וטכנולוגיה, במקווה ישראל. זה היישוב הכפרי הראשון שהוקם בארץ ישראל, ואין מקום טוב ממנו להקמת מוזיאום לאומי לחקלאות וטכנולוגיה. איזה סוגי מיכון בדיוק יהיו שם? כל סוגי המיכון החקלאי שבכלל עבדו החל מתקופת אברהם אבינו במחרשות עץ, עד לשנות ה-60, זה פחות או יותר ההיסטוריה עד כאן. כמובן שבעוד 20 שנה יגידו שגם ה-70 זה היסטוריה, אבל הכוונה היא שבמוזיאום הזה אנחנו נתחיל מתקופה העתיקה ביותר של השימוש במכונות חקלאיות או בכלים חקלאיים, עם בהמות ושברים וסוסים, עד כמובן תחילת הקמת המדינה אחרי 1948, שאז למעשה התחילה התנופה הגדולה יותר של המיכון החקלאי היותר מודרני. איך אתה רואה את הקשר הזה שגם הזכרת קודם בין חינוך ללמידת ההיסטוריה, לא רק ברובד ההיסטורי שלה, אלא גם כל האופן והעבודה החקלאית בתחילת ההתיישבות? קודם כל צריך להזכיר לכולם שההתיישבות החקלאית בארץ ישראל, שהיא למעשה הציבה את גבולות הארץ, התבססה קודם כל על חקלאות. והחקלאות, אחד הדברים הגדולים שלה, שהיא מחזיקה את הקרקעות, מגדלת עליהם את כל הגידולים, ואם לא מגדלים את הגידולים האלה, אז למעשה אין שום סיבה להחזיק בקרקעות האלה. הנוער, לצערי היום, לא מכיר את העניין. הוא לא מכיר את העניין לא משום שהוא לא רוצה להכיר, אלא משום שכנראה בצורה כזו או אחרת קשה להמחיש לו את זה בצורה אטרקטיבית, בצורה מעניינת. המוזיאום הזה יספר את כל תולדות החקלאות והטכנולוגיה בחקלאות בתצוגה מאוד מעשית וגם מופעלת. לדוגמה, אנחנו נזרע בכלים היסטוריים, אנחנו נקצור בכלים היסטוריים, אבל בו בזמן אנחנו גם נראה את מה שהולך היום. כי אנחנו רוצים להראות לילד, לנער או לכל מי שמתעניין או כל מי שמבקר, שאמנם זאת ההיסטוריה, אבל היא קשורה קשר רציף לכל מה שהיום מופעל בחקלאות, ואנחנו תמיד נראה את זה בימי שדה,
ובתערוכות מיוחדות שבה נראה גם את המודרניזציה על יד ההיסטוריה, כדי להמחיש איך הסיפור הזה התפתח בצורה מדהימה. כשחלק פותח בארץ בצורה יפה מאוד ומותאמת לסיפור של החקלאות בישראל. אז מה זה הטרקטור כאן מולנו, הקאטר פילר? הטרקטור הזה זה קאטר פילר, כמו שאת רואה, 22, שמונה על בנזין, ולאחר מכן מעבירים אותו לנפט, עובד על נפט, מניעים אותו רק עם מנואלה. אבל עיקר הסיפור של הטרקטור הזה, שהוא היה שייך לאבא של רפול, הרמטכ"ל ושר החקלאות לשעבר שלנו, שהתגלה בכפר יחזקאל. לפני זה הוא עבד באלומה, זו חברה חקלאית של משותפת של תל הדשים, שאיבדה קרקעות בעמק. ולאחר כמה שנים בתל הדשים, בשנת 33 או 4, הוא נמכר לכפר יחזקאל. לאחר השימוש בכפר יחזקאל הוא עבר לגן הילדים, ביתנו אותו שם בתור אנדרטה, והיום הוא במצב נסיעה כמו שהוא נתוני יצרן כשהוא היה חדש, עם אותו צבע מקורי, עם אותו גגון המפורסם שרואים את רפול יושב בתור תינוק, אני חושב בן 3 או 4, עם אחותו כשאבא שלו נוהג בטרקטור הזה. הוא גילה את הטרקטור פה, וכשהוא גילה את הטרקטור עוד כמה פעמים לפני זה, הוא היה בא, מלביש בגדי עבודה, נשכב על האדמה, מגרז, משמן, מטפל, כאילו זה היה הילדים שלו. לא להאמין את האהבה שלו לטרקטור. הוא אפילו כתב לנו בספר זיכרונות שהדמעות, ממנו להוריד דמעות זה קשה, אבל הדמעות הראשונות שהיו לו זה כשהוא ראה את הטרקטור הזה. הדוד אהרון היה הטרקטוריסט של הכפר. הוא עשה לטרקטור את כל התיקונים והטיפולים, כיוון לו את המנוע, החליף לו את השמנים, חיזק לו את הברגים וגרז לו את הצירים. חוץ מזה, הדוד אהרון והטרקטור עבדו יחד. מבינה שכל מוזיאון הטרקטורים וכל האוסף זה התחיל בעצם מהעגלה הזו. העגלה הזו באה בעקבות הקמת גן הילדים שאשתי הקימה בשנת 90. הבאתי את העגלה מקיבוץ שפעים, סידרתי אותה. היינו קושרים פה את הילדים הקטנטנים הזעתותים, סוגרים אותם בפנים, נועלים את זה. 4 גננות יושבות בפינות ונוסעים לטייל, אם זה לרפת, אם זה לדיר או לפרדסים, אבל עם מה נוסעים? עם טרקטור, אבל לא רגיל שיש לכל אחד. חיפשתי טרקטור ישן מהעבר, משהו עתיק שזה יהיה אטרקציה שניסה איתו, ודווקא מצאתי אותו פה במושב בן ורד. זה היה פורשה, לאחר שהוא שוקם והתחיל להוביל את התינוקות לטיולים. אשתי שהיא בת מושב רשפון, חבר מהכיתה, אמר שיש לו איזה שטייר ישן שהוא מוכן גם כן לתת אותו לגן הילדים שישחקו בגן, כי הוא כבר זה גרוטה. לקחתי את הטרקטור, ואחרי שהוא התחיל לנסוע, הסריטה בראש התעמקה, והייתה עמוקה מאוד. והיום זה עומד על 170 טרקטורים. אני מאמין שאת רוב הכלים החקלאים שהיו פה, אנחנו כבר הצלחנו לעצור, ונקים לעם ישראל את המוזיאון החקלאי שאין לו. ואני מקווה שהגורמים האחרים ששומעים את זה ויודעים שאין לנו מוזיאון, אולי גם יירתמו, אם בעזרה כספית ואם בעזרה אחרת. ויום אחד הדוד אהרון בא לחצר עם עוד איש ואמר לטרקטור, תכיר בבקשה, זה הטרקטוריסט החדש. וגם טרקטורים חדשים הגיעו אל הכפר. והטרקטור הישן, הטרקטור הישן כבר היה עייף מאוד. חיברו לו מחרשה, והוא השתעל. ניתקו את המחרשה וחיברו לו מסדדה, והוא גמגם. ובסוף הוא השתנק, השתתק, עצר ולא זז. ארז, מה זה כל המודעות הישנות האלה? יש פה ממש לוח מודעות על טרקטורים. זה הציפור. עבודת נמלים שעמוץ חצרוני ממכון וולקני, הוא איתר עם כל מיני ספרים עתיקים שאנחנו גם כן אספנו מההתיישבות העובדת, כל מיני מודעות, הגדיל אותם, ואלו המודעות האותנטיות מפעם
שפרסמו את הטרקטורים והמיכון החקלאי, כמו שאת רואה פה למשל את טרקטור הזאטוט הישראלי שדיברנו עליו. עוד מוצר ישראלי משובח, אינטרנציונל ארווסטר, שמפרסם את הטרקטור למכירה. עכשיו, היה להם סוכנות בחיפה, החברה להנדסה חקלאית בישראל, ובתל אביב. תראי את מספרי הטלפון בחיפה, 4 ספרות. כל המפעלים האלה כבר אינם? לא כולם, חלקם אינם, אבל חלקם עדיין נמצאים עוד היום, כמו אליאנס, למשל, שהפיצו פה את הצמיגים. כל היישובים בארץ שיש להם טרקטורים ישנים, שהם חושבים לשמר אותם אולי בבית, אני מציע לכולם להגיע למוזיאון, הטרקטורים יהיו שייכים למשפחה, יישאו את שם המשפחה, יספרו את סיפור המשפחה, זה ישופץ במוזיאון, ואין יותר טוב מזה בשביל השימור של הטרקטור. אני גם קורא לכל האספנים בארץ שמחזיקים אוספים בבית, בואו תצטרפו אלינו, אנחנו מקימים את המוזיאון הלאומי במקווה ישראל, שביחד כוח גדול של כל האספנים יהיה לנו הרבה יותר קל לתפקד, וכמובן שמגוון הטרקטורים רק יכול לגדול, ונוכל להשאיר לדור הבא הרבה יותר טרקטורים וציוד. נורא קשה לעבוד על צינור נחושת, ובמילא זה קשור ככה מוסתר, אף אחד לא יראה שזה לא כמו מקורי. וזהו, וזה יצא ככה. עכשיו אני רוצה שנסגור את הפלטה בצד שני של הברקס. מקובל עליך? עכשיו היא לא מתיישבת לי, פלטה על פלטה. צריך לראות למה הוא לא זה. אבל אם תשחק עם הזרוע של הידית, בלי לחבר את הפדל של הברקס, תשחק איתו, תרעיד אותו, הוא צריך ליפול למקום. כשהייתי קטן הייתי גונב טרקטורים, וככה למדתי, וככה התחברתי בכלל לטרקטורים. בקיבוץ, לפני שיודעים ללכת, בדור שלי קודם למדו לעבוד על טרקטור, ממש, לעבוד על טרקטור. ופה אני עובד בשיפוצים, אני... מה אני אגיד לך, שאני... אני הרוח החיה של הדחיפות, של הדחיפות של הרעש ושל הצלצולים, ומכוון אותם. זה הטרקטור המי יודע כמה שאנחנו כבר משפצים פה. אני לא יודע למה החלטנו דווקא עליו, אבל הוא יהיה כמו חדש. ממש, הוא יחזור להיות, כי הוא כבר עובד. עכשיו היה לנו בעיות עם המפחיתים שלו, עם העיניים, עם הסחלים. שיפצנו גם את זה, וזהו. ואיזה שנה הטרקטור הזה? זה 52. הטרקטור הזה צעיר עליי ב4 שנים. כן, נו, לא, ב6 שנים. תגיד, מכונאי רגיל יכול לתקן טרקטור, או שזו מיומנות מיוחדת רק לבעלי ידע? טרקטור זה דבר שונה. כל אחד יכול לתקן, אבל צריך להיות פה מאוד, מאוד עקשן שהכל יחזור למצבו הקודם. את לא יכולה, כי החוכמה היא פה זה השחזור, לחזור ממש למקור. כל צינור, כל חוט, כל בורג, שיהיה כמו שהיה פעם. ולא לחרטט. כי אחרת זה לא יוצא. עכשיו, מה זה לא יוצא? כשאת עושה משהו ישן, מחזירה כלי ישן לדבר שיהיה כמו שאנחנו רוצים שהיה פעם, אז זה לא 4 עיניים מסתכלות, זה כבר 1,000 עיניים מסתכלות. הוא עשה את זה, הוא עשה את זה, הוא החזיר, הוא סיבן, הוא רימה, הוא לא החזיר בדיוק כמו שהיה פעם. כי תמיד יהיו זקנים שיודעים איך זה היה צריך להיות פעם. והם יודעים. כי למשל עם רפול, שעבדתי עם רפול ביחד, זה היה מעביד מאוד קשה. מעביד קשה ביותר, כי הוא אי אפשר היה בשום דבר לעבוד עליו. הוא הכל ידע. ויש עוד ידענים כמוהו בנושאים האלה. צריך לא למרוח את העבודה, אלא לעשות אותה ממש פיקס ויפה. אני הגעתי לפה לפני שנה דרך ארז מבית ספר, והתלהבתי ונשארתי פה, ושרגה קרה לי כל פעם, אז רציתי להישאר לעבוד איתו, ועד עכשיו אנחנו מנסים לתקן את הטרקטור הזה. קוראים לי כמעט כל פעם, אבל אני נשאר עם שרגה. אתה וששרגה הוא מגדל אותך. כן, נכון. אור, אתה משהו, אתה אגדה אתה. מה אני אגיד לך? רק חבל שאין עוד נערים כמוך שימשיכו מה שאנחנו הזקנים עוד מעט כבר לא נוכל לעשות.
תאמין לי.